איילת, מה התחושה שלך לגבי הקשר בין גל ההצתות העצמי הזה ובין התנהגות המוחים? טוב, לדעתי כן, התנהגות המוחים הייתה קצת חסרת אחריות. אתם עשיתם אידאליזציה של המעשה שלו, הפכתם אותו לגיבור, במקום להתנער מהמעשה ולהגיד שהוא מסכן, כן לחבק את המשפחה, אבל לא להפוך אותו לגיבור. כולנו משה סילמן, זה להפוך אותו לגיבור, זה להזדהות עם המעשה שלו ולא להוקיע אותו. וזה עושה נזק, וזה חלק מהסיבות שעקיבא עשה מה שהוא עשה. ואתם צריכים לקחת אחריות ולגלות איפוק, כי על הנהגה יש הרבה הרבה אחריות. את יודעת, זה לא הם שפכו את הנפט על הבן אדם. בוודאי שלא הם, ואני בטוחה שהם מנסים, כמו שאמרת, למנוע את זה עכשיו. איילת, את צריכה לשאול את הדלק ואת הגפרור בסופו של דבר לאותו בן אדם, בן אדם עקיבא שעשה מילואים עד גיל 46. הרי לא יכול להיות שבמדינת ישראל התבלבלנו לגמרי. מאשימים פעילים חברתיים במצב כזה שהגיע אליו. ההידרדרות של משה היא בנויה משני שלבים. שלב אחד שהיה לו עסק קטן והעסק קרס, והשלב השני זה הרשת הפורמה של הביטוח הלאומי שלא תמכה בו. עכשיו תקשיב. העסקים הקטנים הם אלה שמניעים את הכלכלה, ולהם אין שום לובי, אין שום ועד עובדים, אף אחד לא דואג להם. אז תשמע, יש לי עצה בשבילכם. אתם תעשו משהו בונה. תקימו עמותה, לא תן לי לגסם, תקימו עמותה שתתמוך בבעלי עסקים קטנים, שיהיה לובי של עסקים קטנים. עוד עמותה בנוסף ל-92,000 עמותות במדינה? לא, כי אף אחד לא דואג להם. אז אני אומרת, תיקחו את האנרגיות העצומות שיש בכם ותנדבו את זה למשהו בונה. אורן, אני מניח שאתה חושב שזה תפקיד של הממשלה לעשות את זה, לא שלכם. בוודאי שזה תפקיד של הממשלה. יש 92 אלף עמותות במדינה. זה מגוחך להגיד שלנתב את כל המחאה לצורה של עמותה שעוזרת. אנחנו נמשיך לעזור ונמשיך לתמוך. היינו מאופקים עד עכשיו, גם בדברים שלנו, ניסיון להציג אותנו כאלימים ומתלהמים, שיש אנשים שהם מילואים ניקים, סטודנטים, אמהות חד-הוריות במחאה הזאת. זה מחאה של עם ישראל, מחאה אמיתית, ואף אחד פה לא רוצה לראות בן אדם נשרף. צריך לדבר על הנושאים, ואחרי חיים אמיתיים, וזה מה שצריך להשיג, זה ממשלת ישראל, שר שיכון ושר אוצר שלא הגיעו אפילו לדיון בכנסת שבוע שעבר על הדיור הציבורי. איפה נשמע כזה דבר? איפה האחריות שלהם? התבלבלנו לחלוטין מהמושג אחריות במדינת ישראל. ראינו את זה באסון הכרמל, ואנחנו רואים את זה עכשיו. משה סילמן הוא תוצאה של מדיניות, הוא לא תוצאה של טרגדיה אישית, שזה הדבר שראש הממשלה אמר. ולכן אנחנו אומרים את הדבר הזה, יש אחראים אליו שצריכים להגיד. ומי שחושב גם שאנחנו רוקדים על הדם או עושים איזו אידיאליזציה, אז ממש לא. מי שרוקד על הדם ובסוף מביא לקורבנות, זה ראש הממשלה שלנו, והממשלה הכושלת הזאת שמתעסקת בגניבת שבעה ח"כים מלא יודע מה, או גניבת ממשלה בשתיים בלילה, במקום לטפל בנושאים אמיתיים. זה הנושא שצריך להיות היום על סדר היום. אתם פשוט התנהגתם בחוסר אחריות. אתם, אף אחד לא אמר שאתם רקעתם על אדם, אבל אתם התנהגתם בחוסר אחריות. ומה עם הממשלה? עזוב, הממשלה יש לה הרבה ביקורת גם כלפיה. ומה עם ביטוח לאומי? ואיך שמתעללים באדם שמגיע למצב כזה? ומה עם משרד השיכון? תקשיב, הממשלה יש לה גם הרבה ביקורת כלפיה, ויש הרבה מה לתקן במוסד לביטוח לאומי, ובדרך שבה מעבירים כספים. כי יש הרבה כספים שמוזרמים פשוט לידיים הלא נכונות. זה דבר אחד. אבל ההתנהגות שלכם הייתה חסרת אחריות. אתם צריכים להבין, אתם מנהיגים גם. אתם גם סוג של מנהיגים, ויש לכם אחריות, כמו שיש לראש הממשלה סוג של אחריות. ואנחנו, איילת, עושים חשבון נפש. אנחנו עושים חשבון נפש 3 פעמים ביום, לצערי. לא שמעתי את ראש הממשלה שלנו, באמת, תאמיני לי, הדבר הזה כואב לכולנו. אתמול היה אחד הימים הכי קשים בחיים שלי, ולעוד אנשים, מאוד פעילי המחאה שהיו שם.